סיימת לאכול, הראה למוסרת שאם לקחת את התרופות, היא מאוד דואגת לך. איזה יופי. איזה יופי, איזה יופי של אור. הכל פנטסטי. תראי, הנה פה, תראי, תראי את השמחה. תגיעי. מה? תראי איזה ארנבים קטנים, נכון? ארנבים? יפים, נכון? כן. איזה נחמדה. מה, באת לבקר אותנו? אה, אראלה, באת לבקר אותי? כן, אבא. אה, תלדה טובה. תודה. כן, את נהדרת. מה, מה אתה עושה? איזה שיר מדהים. אך, אני שומע אותו, את אריק לביא, כאילו הוא עומד פה על ידי. את זוכרת שהוא היה בקיבוץ יום וחצי? יש שמועות כאלה, כן. אני ראיתי אותו, איזה בחור חמד. כן? אבל נלחץ מהפיצוצים. מה? אני רציתי שהוא יחליף את שפינר הבוגד ובסליק. הוא לא רצה. תגיד, אתה מתכוון לסליק שהיה בבית האריזה הישן, כן? בוודאי, פרוכטר. מה אתה נדחף אליי? מה אתה? נהיה תפג עליהם? חייך, מה?